קוראים לי נטע ארז, אני מהפקולטה לרפואה פה באוניברסיטת תל אביב, ואני אספר לכם היום על דלקת ועל סרטן, שזה שני מושגים ששומעים עליהם כל הזמן, קצת על מה הקשר ביניהם. אז קודם כל, מה זה דלקת? נעשה קצת הגדרת מושגים. זה משהו שאנחנו משתמשים בו המון פעמים, לכולם הייתה דלקת, כולם מכירים מישהו שהיה לו דלקת, אבל מה זה בכלל? אז אפשר לראות כבר מהשם של זה, שזה בא מהמילה דלקה בעירה, שריפה. Inflammation באנגלית גם כן בא מהמילה הלטינית to set on fire, להדליק. אבל מה זה בעצם? דלקת זה איזושהי פעולה פיזיולוגית, תגובה טבעית של הגוף, של מערכת החיסון, כנגד פציעות, כל נזק לרקמה, גירויים לרקמה, וגם גורמים מזהמים שפולשים לגוף, כמו חיידקים או וירוסים שפלשו לגוף. זה בעצם איזושהי פעולה הגנתית של הגוף, שהמטרה שלה היא להסיר את גורם הנזק ולהתחיל את התהליך של ריפוי הרקמה. הרבה פעמים מתבלבלים בין דלקת לזיהום. זה לא מילים נרדפות, אפילו במקרים שהדלקת נגרמת על ידי זיהום. באנגלית זה infection ו-inflammation, וזה לא אותו דבר. יש דלקות שנגרמות על ידי זיהום, זיהום חיידקי או זיהום של וירוסים, אבל יש גם דלקות שאמרנו, הסיבה שלהם יכולה להיות איזשהו נזק לרקמה, או אפילו משהו פנימי שקורה, ואין להם קשר לזיהום. למרות שאנחנו חושבים על דלקת לא תמיד בתור דבר טוב, בעצם בלי דלקת, פצעים וזיהומים לא היו נרפאים לעולם. אין שום אפשרות לעשות תהליך של ריפוי, להתחיל תהליך של ריפוי בלי התהליך של הדלקת. אז קצת להראות בצורה גרפית את מה שאמרתי עכשיו. יש פה לייזר פוינטר? יש פה? לא, אין. אוקיי. מה? הקרסם במחשב. אוקיי. אז אנחנו ננסה את זה. קצת להסביר בצורה גרפית את מה שאמרתי. אנחנו רואים פה רקמה שהיה בה איזשהו נזק. השחורים הקטנים האלה זה חיידקים, ויש פה איזשהו פצע, איזשהו נזק לרקמה. הדבר הראשון שקורה זה שתאים של מערכת, תאים חיסוניים שנמצאים כל הזמן ברקמה. זאת אומרת, יש תאים של מערכת החיסון שנמצאים בכל רקמה בגוף, כל הזמן, חשים בזה, והם מתחילים להפריש כל מיני גורמים שנותנים סימן לתאים חיסוניים שנמצאים בתוך כלי הדם. כלי הדם הופך להיות יותר חדיר, המרווח בין התאים של כלי הדם מתרחב, וזה מה שמאפשר לתאים של מערכת החיסון לצאת החוצה. רואים שאני עושה ככה עם החץ? כן. מאפשר לתאים של מערכת החיסון, שאנחנו עוד מעט ניתן להם קצת שמות, אבל לא ניכנס יותר מדי פרטים, לצאת החוצה, לצאת אל הרקמה הפגועה, ולהתחיל פה בתהליך של ריפוי. בין השאר, יש תאים שיש להם, זה תאים שיש להם יכולת בלענית, אנחנו רואים פה תאים שבולעים את החיידק, וחוץ מזה שהם בולעים את החיידקים, הם גם מפרישים המון המון פקטורים שבעצם מחישים את כל התהליך הזה, גורמים ליציאה של עוד ועוד תאים, לגיוס של עוד ועוד תאים, שמגיעים כולם אל המקום כדי להתחיל את התהליך של הריפוי ולהסיר את הנזק. חוץ מזה, יש לנו גם תסיעות דם שגורמות לאט לאט ליצירה של קריש במקרה שהיה דימום. כל הדברים האלה קורים בו זמנית. מהם הסימנים של הדלקת? וזה באמת דברים שאנחנו יותר מכירים. זה דברים שידועים כל כך הרבה שנים, שאת הסימנים האלה של הדלקת, שאני אגיד לכם עכשיו, כתב אותם איש שקוראים לו צלסיוס, שהוא היה כותב רומאי במאה הראשונה לספירה. כבר אז עשו ככה קטלוג ואמרו, מה הסימנים של הדלקת? אז הסימנים העיקריים הם חום, זה גם חום של האיבר עצמו, אבל גם לפעמים אנחנו יודעים שיש חום סיסטמי. נפיחות, אנחנו יודעים שאיבר שיש בו דלקת מתנפח. כאב, אודם, יש באמת אדמומיות באיברים שיש בהם דלקת. וזה דווקא משהו שהוסיפו כמה מאות שנים אחר כך, גם תפקוד לקוי של האיבר. איבר שיש בו תהליך של דלקת, בסופו של דבר גם יש ליקוי בתפקוד של האיבר. דלקת תמיד מלווה גם בנזק לרקמה. התאים האלה מפרישים תאי החיסון שמגיעים לרקמה, מפרישים רדיקלים חופשיים, יש שם גם תהליך לפעמים של יצירה של צלקת, הפרשה של כל מיני סיבי קולגן שיוצרים תהליך של צלקת. יש נזק לרקמה שהדלקת הוא פשוט חלק מתהליך הדלקת. ולכן, ובגלל שזה לא משהו שאמור להיות באופן נורמלי כל הזמן, זה תהליך שמבוקר בגוף בצורה מאוד מאוד מוקפדת בקפידה, והוא אמור להסתיים בתוך כמה ימים. זאת אומרת, תוך כדי, ושוב אנחנו נעזר בחץ,
תוך כדי שהגוף מתחיל את התהליך של הדלקת, שזה פה הדלקת, ויש את כל ההפרשה של הגורמים הדלקתיים, שזה הדברים שצבועים פה באדום, יש גם במקביל מתחילה הפרשה של גורמים אנטי-דלקתיים, זה מה שאנחנו רואים פה בירוק, גורמים אנטי-דלקתיים שהתפקיד שלהם זה לסיים בצורה מסודרת את התהליך של הדלקת, שהוא תהליך שאנחנו לא רוצים שהוא יקרה, שהוא יתרחש כל הזמן. ולהפסיק את התהליך של הדלקת על ידי זה שהתאים שעשו כבר את תפקידם, התאים הבולעניים הם מתים ביחד עם החיידקים שבתוכם, ובין השאר ככה אנחנו רואים בסופו של דבר, מי יודע מה זה התערובת של התאים המתים? מוגלה, נכון? מוגלה. ותאים אחרים מסתלקים לשם, תאים אחרים מתים באופן מסודר, והתהליך מסתיים. אבל לפעמים זה לא מצליח. לפעמים מכל מיני סיבות, ההפסקה המסודרת הזאת של תהליך הדלקת, שהיא חלק בלתי נפרד מתהליך הדלקת, נכשלת, ומתפתחת דלקת כרונית שמלווה בנזק לרקמה כל הזמן. אז אמרנו שדלקת באמת יכולה להיות מסווגת או כאקוטית או ככרונית. דלקת אקוטית זה מה שהראיתי לכם עכשיו. זה התגובה הראשונית של הגוף, מעורבים בה תאי דם לבנים, במיוחד גרנולוציטים, שזה תאים, כמו שהראיתי לכם, שיש להם צורות כאלה להגרעין. הם יוצאים מכלי הדם אל הרקמה בה מתרחש הנזק, ועושים את הפעולות שדיברנו עליהן, הפרשה של כל מיני חומרים דלקתיים, בולענות של אם זה יש שם חיידקים. במקרה שהגוף לא מצליח להתגבר על מחוללי הדלקת, זאת אומרת, אם למשל הזיהום, הגוף לא מצליח להתגבר על הזיהום, או שמשהו משתבש בתגובת הבקרה. לדוגמה, אנחנו יודעים שיש מחלות אוטואימוניות, מחלות שבהן יש איזושהי תגובה של הגוף כנגד איזשהו מרכיב בגוף עצמו. עכשיו בעצם יש כל הזמן תגובה חיסונית. אנחנו יודעים שיש דלקות שהן הופכות מאקוטיות לכרוניות. למשל, הרבה פעמים דלקת של כבד, דלקת כבד נגיפית יכולה להפוך לכרונית. זה תהליך שפשוט ההפסקה של הדלקת משתבשת ומתפתחת תגובה, המערכת של התגובה, הדלקת האקוטית לא מסתיימת ויש דלקת כרונית. כאן כבר יש תאים קצת שונים שמעורבים, לא התאים שהם קו ההגנה הראשון, אלא יש לנו עכשיו תאים לימפוציטים שמעורבים בדלקת, ויש כל הזמן תיקון והרס סימולטניים של הרקמה המודלקת. ודלקת כרונית, כמו שאמרנו, מכיוון שיש שם כל הזמן נזק לרקמה, יכולה בעצם לגרום לכל מיני מחלות. למשל, קדחת השחת, למשל, טרשת אורקים, זה מצב שיש שמצב שיש דלקת כרונית בכלי דם יכול לגרום לטרשת עורקים, דלקת פרקים, וגם, ועל זה אנחנו נדבר בשאר ההרצאה, גם סרטן. אז באמת, דלקת יכולה לגרום לסרטן? דלקת כרונית, היו הרבה מאוד מאמרים בשנים האחרונות שאמרו שדלקת כרונית קשורה להתפתחות של סרטן. למעשה, זה מגביר את הסיכוי להתפתחות של סרטן ברקמה המודלקת, ו-20% מכל מקרי הסרטן שידועים קשורים לדלקת כרונית. למישהו יכול לחשוב על דוגמה של דלקת כרונית שמגבירה את הסיכוי לסרטן ב... כן? איזה סרטן? לא. אז אני אתן דוגמאות. יש מקרים שבהם דלקת כרונית של הרבה שנים באיבר מסוים מגדילה את הסיכוי להתפתחות סרטן באיבר הזה. למשל, הדוגמה שנתתי קודם, נכון. דלקת כבד נגיפית כרונית מגדילה את הסיכוי, אני לא אומרת שזה תמיד מה שיקרה, מגדילה את הסיכון להתפתחות של סרטן הכבד. אנשים שיש להם מחלות של דלקת מעיים כרוניות, כמו Crohn's disease או colitis, זה מגביר את הסיכוי להתפתחות של סרטן במעי הגס. זה לא אומר שבטוח יהיה להם, אבל בהחלט יש קשר סטטיסטי, שעושים מחקרים ועוד קשר סטטיסטי, אנשים שיש להם דלקת כרונית, זה מגביר את הסיכוי שלהם לסרטן באיברים האלה. דלקת ריאות זה גם כן? לא. דלקת ריאות היא אקוטית, היא לא דלקת כרונית. גם קוליטיס? נעשה שאלות בסוף. ובשנים האחרונות היו בכלי התקשורת, כמובן גם בעיתונים מדעיים, אנחנו רואים פה זה ציטוט מתוך הלנצט, שהוא מאמר עיתון מדעי מאוד חשוב, אבל הדברים האלה הגיעו גם לטיים מגזין ולבי-בי-סי ניוז, והיו פה גם בסיינטיפיק וויינט ובכל שאר העיתונים הפופולריים, שהראו שתרופות נוגדות דלקת, כמו למשל אספירין,
ותרופות נוגדות דלקת אחרות, במיוחד מהקבוצה של ה-non-steroid anti-inflammatory drug, שבאמת אספירין הוא הידוע שבהם, מפחיתות את הסיכוי לסרטן, אנשים שלקחו את התרופות האלה מסיבות אחרות, כי למשל היה להם איזשהם דלקות כרוניות וכו', לקחו את התרופות האלה, ראו שהסיכוי שלהם לסרטן, לסרטנים מסוימים, ויש פה פירוט, למשל 30% לסרטן ריאות, 40% לסרטן המעי הגס, 60% לסרטן הוושט, הסיכוי ירד. למה? כי התרופות האלה הורידו את הדלקת הכרונית, שכמו שאמרנו, היא מגבירה את הסיכוי להתפתחות של סרטן. אבל למה? למה בעצם, אמרנו מה זה דלקת, למה שדלקת כרונית תגביר את הסיכוי להתפתחות של סרטן? אז בשביל זה אמרתי שנעשה קצת הגדרות היום, גם של מושגים שאנחנו שומעים כל הזמן, מה זה בכלל סרטן? מה זה בכלל סרטן? אז סרטן הוא בעצם לא מחלה אחת. זה בעצם שם כללי להרבה מאוד מחלות, שמתפתחות בהרבה מאוד איברים בגוף, שמה שמשותף לכולם, זה שתאים בגוף מתחלקים בצורה לא מבוקרת. בדרך כלל תאים בגוף שלנו לא מתחלקים מתי שבא להם. יש בקרה, כמו שעל דלקת יש בקרה, כל דבר אחר בגוף גם מבוקר בצורה מאוד מאוד הדוקה. ברגע שתאים מתחילים, הם יוצאים מהבקרה הזאת, הם מתחילים להתחלק בצורה בלתי מבוקרת, אנחנו קוראים לזה גידול ממאיר. וכמו שאנחנו יודעים, במקרים רבים, חלק מהתאים האלה נודדים למקומות אחרים בגוף ויוצרים גרורות. אז פה יש את זה, שוב, המחשה בצורה גרפית. אנחנו רואים שבמצב נורמלי, יש שכבה אחת של תאי אפיטל. תאי אפיטל הם מכסים את כל החללים בגוף, או את כל, למשל, באור יש שכבה אחת של תאי אפיטל. ויש שכבה אחת, והתאים האלה, ומתחתם יש את רקמת החיבור. תאים האלה מתחלקים רק בצורה מאוד מאוד מבוקרת. יש ארכיטקטורה מאוד מסודרת לכל רקמה. ברגע שהם יוצאים מבקרה, ומתחילים להתחלק בצורה לא מסודרת ונוצרת בו מסה כזאת גדולה של תאים, זה גידול. באיזשהו שלב, גידולים לפעמים גם הולכים למקום אחר ויוצרים גרורות, אנחנו נדבר גם על זה. אז זה בגדול ההגדרה של סרטן, זה מצב שבו התאים יוצאים מבקרה ומתחילים להתחלק, וזה מחלות שונות כי זה בא מרקמות שונות. אז בגלל זה יש לנו בעצם כל מיני סרטנים שהגורמים שלהם, המולקולריים, הם אחרים. ולפני בערך 10 שנים, שוב, בגלל שזה כל כך הרבה, יש כל כך הרבה מאפיינים, יש לנו, אנחנו יודעים שיש קרצינומות, ויש סרקומות, ויש לימפומות, ויש כל מיני, השמות האלה הם מתוך הרקמה שממנה, סוג התאים שממנה התפתח הסרטן. ישבו שני מדענים חכמים, דאג הנהן ובוב ויינברג, וכתבו ריוויו שבו הם ניסו לאחד את ה-Hallmarks of Cancer. מהם מאפיינים של הסרטן? מה באופן כללי נכון לכל הסוגים של הסרטן ביחד, ואני לנוחי אתכם תרגמתי את המאפיינים האלה. אז קודם כל, התאים הסרטנים מתחילים לייצר לעצמם את אמצעי הגדילה, בעוד שבאופן נורמלי תאים זקוקים לתאים אחרים שהם מבקרים על גידולם, שייצרו בשבילהם אמצעי גדילה ויפרישו להם. הם מתחילים לייצר בעצמם, הם לא תלויים יותר באחרים בשביל זה. במצב כזה, יש גם מעקבי גדילה מסביב. התאים הסרטניים מפסיקים להיות רגישים למעקבי גדילה. זאת אומרת, הם גם מייצרים לעצמם את אמצעי הגדילה שלהם, והם גם לא רגישים כבר יותר למעקבי גדילה מהשכנים שלהם. עוד בקרה של הגוף, זה שאם הגוף, אם המערכת בגוף רואה שתאים מתחילים להתחלק בצורה לא מבוקרת, היא שולחת להם סיגנל למות, שעדיף שהתא הזה ימות בצורה מסודרת מאשר שהוא יזיק לגוף. עוד אחד המאפיינים של הסרטן, זה שתאים סרטניים מפסיקים להגיב לסיגנלים האלה. הם לא מתים יותר את המוות התאי המסודר שהם אמורים למות לנוכח הסיגנלים האלה. קיצור, הם יוצאים משליטה. זה בעצם כמו אם היינו מדמיינים מכונית, זו מכונית שגם הברקסים שלה התקלקלו וגם הדוושה של הגז לחוצה עד למטה. שני הדברים, הם גם מתחלקים בלי שליטה והם גם מסרבים לעצור. אבל עוד מאפיין שלהם זה שהם צריכים ללמוד לגייס כלי דם כדי להזין את כל המסה הזאת, ועל זה אנחנו תכף נדבר למה זה ומה זה אומר, אבל זה אחד מהמאפיינים של הסרטן. סרטן שלא מסוגל לעשות את זה, לא התפתח להיות גידול מצליח. ודבר אחרון, לא אחרון, לפני אחרון, יש להם פוטנציאל גדילה אינסופי. תאים בגוף מזדקנים בסופו של דבר. יש לכל תא בגוף שלנו איזשהו שעון פנימי, שסופר לו כמה פעמים הוא התחלק.
וזה מספר הפעמים שמותר לו להתחלק. כשהוא מגיע למקסימום של מספר, של המספר החלוקות הזה, הוא לא יתחלק יותר. זה בעצם הזדקנות של התאים, שבסופו של דבר, כתוצאה מזה, יש גם הזדקנות של האורגניזם כולו, כי הוא מאבד את היכולת שלו להתחדש. תאים סרטניים מאבדים את גם את הברקס הזה, הם מאבדים, והם פשוט יכולים להתחלק לנצח. ודבר אחרון זה שהם מפתחים באיזשהו שלב, וזה גם אחד מהמאפיינים של גידול ממאיר, יכולת לחדור לרקמות שכנות. כי אמרנו שיש ארכיטקטורה מאוד מאוד מסודרת בגוף של הרקמות. איפה כל דבר יכול להיות, כמה שכבות יש לו. הם מפתחים יכולת לחדור לרקמות אחרות, וזה גם אחד מהמאפיינים של הסרטן. אז אנחנו חוזרים לדלקת. למה בעצם דלקת כרונית, זאת אומרת דלקת שקרתה לפני הסרטן, מעודד את ההתפתחות של הסרטן. מה אמרנו שיש במצב של דלקת כרונית? בגלל שזה מצב שמנסה לתקן את הרקמה, יש שם תאים חיסוניים שמפרישים מעודדי גדילה. מפרישים המון ציטוקינים וחמוקינים, שזה גם גורמים שהם מעודדים סגסוג של תאים, אבל במקביל הם גם מפרישים רדיקלים חופשיים. רדיקלים חופשיים זה משהו שאם יש לנו חיידקים או וירוסים שאנחנו רוצים להרוג, זה עוזר לנו. אבל מצד שני, זה סביבה שמעודדת התפתחות של מוטציות. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו יוצרים שם, איזשהו מרק, שהתאים הנורמליים של הגוף נמצאים הרבה שנים, זה לא משהו שקורה תוך שבוע, נמצאים הרבה שנים בתוך מרק שבו מצד אחד יש המון המון פקטורים שמעודדים סגסוג של תאים, ומצד שני זה סביבה שמעודדת יצירת מוטציות גנטיות. זאת אומרת, נזקים לדנ"א. ואז זה עניין סטטיסטי. אם נוצר נזק לדנ"א במקומות שיפגעו בבקרה על החלוקה, זה עניין סטטיסטי מתי זה יקרה, והדבר הזה קורה בתוך סביבה מלאה בגורמים מעודדי גדילה, כי זה סביבה דלקתית שזה מה שיש בה, זה סביבה שהיא מאוד מאוד נוחה להתפתחות של ממאירות. אבל דלקת יכולה בעצם להיות גם משהו שניוני. לא כל מקרי הסרטן מתחילים מדלקת כרונית. דלקת יכולה גם להיגרם, הדבר הראשון שיכול לקרות הוא איזושהי מוטציה, איזשהו נזק בגנים שחשובים לבקרה. זה יכול לקרות כתוצאה מכל מיני חומרים קרצינוגנים, לדוגמה אנשים שמעשנים. אז הסביבה שלהם בריאות מלאה קרצינוגנים. שזה חומרים שמעודדים יצירה של מוטציות. ואז האירוע הראשוני שיכול לקרות הוא באמת דווקא איזושהי התמרה סרטנית בתא אחד, שמתחיל להתחלק בצורה לא מבוקרת. ברגע שתא מתחיל להתחלק בצורה לא מבוקרת ונוצרת איזושהי מסה קטנה של תאים, הגוף מתייחס לזה בתור כמו נזק לרקמה, כי הארכיטקטורה הופרה, זה כמו פצע. איך הגוף, אמרנו כבר בהתחלה, איך הגוף מגיב לנזק ברקמה? דלקת. ולכן אחד הדברים הראשונים שיקרו ברגע שמתחילה חלוקה לא מבוקרת של תאים, זה יש גיוס של תאים חיסוניים, יתחיל יצירה של כלי דם, הפרשה של חימוקינים וציטוקינים וכולי, ואז זה בעצם עוזר לסרטן לגדול. אנחנו כאילו היינו מקווים שהמערכת החיסונית תתקוף את הסרטן, אבל בסופו של דבר הדלקת הזאת שהיא שניונית בעצם עוזרת לסרטן לגדול, יש פה, זה בעצם משהו שמסכם את מה שאמרתי לכם, שיכולים בעצם להיות שני מסלולים. יכול להיות המסלול החיצוני, שבו יש איזשהו גורם של דלקת, או מסלול שבו יש מוטציה, אבל בשני המקרים מופעלים אותם מסלולים, וגיוס של אותם תאים, ובסופו של דבר יש לנו cancer-related inflammation. זאת אומרת, דלקת הקשורה לסרטן. ומה שראו בשנים האחרונות, זה שבעצם מאפיינים של דלקת נמצאים ב-100% מהגידולים, מה-solid tumors. זאת אומרת, לא גידולים שהם גידולים של דם, לא לוקימיות, אבל ב-solid tumors יש 100% מאפיינים של דלקת. מה זה אומר מאפיינים של דלקת? גיוס של תאים חיסוניים, הפרשה של ציטוקינים וחמוקינים, שאמרנו שזה הגורמים שהתאים החיסוניים האלה מפרשים, מוצאים את זה ב-100% מהגידולים. וזה מביא אותנו למה שקרה בשנים האחרונות, הייתי אומרת בעשור או אפילו יותר, האחרון של חקר הסרטן. החקר הסרטן הקלאסי
התמקד בתאי הסרטן עצמם ובגנים שלהם. מה מתמקד, מה קרה, מה התקלקל בתאים הסרטנים. שזה כמובן מאוד חשוב, אין לנו דרך לחקור סרטן ולהבין סרטן, בלי לחקור את מה שקורה בתוך התא הסרטני עצמו. אבל בשנים האחרונות יותר ויותר יש הסתכלות על הסביבה של הסרטן, וזה גם מה שאני חוקרת במעבדה שלי, זה את הסביבה של התא הסרטני. או באנגלית קוראים לזה tumor microenvironment. כי אנחנו מסתכלים בעצם על הסרטן בתור רקמה מורכבת. ובאמת התפיסה היום של סרטנים, אנחנו כבר לא מתייחסים אליהם לגידול כאילו שהוא רק אוסף של תאים סרטנים. אנחנו יודעים היום שזה בעצם, כמעט אנחנו יכולים להתייחס לזה בתור multicellular organ, זאת אומרת כמעט איבר שיש בו הרבה מאוד סוגים של תאים, ובכל המקרים אנחנו מוצאים חוץ מהתאי הסרטן שהם יהיו בתחלת, אנחנו מוצאים הרבה מאוד תאים של המערכת החיסון, תאים שמגויסים ממח העצם, שיש להם כל מיני תפקידים, ויש עשרות ומאות מחקרים על מה התאים האלה שמגויסים אל הגידול הסרטני עושים בכל אחד מהשלבים. ואכן, הם בכל אחד מהשלבים של התפתחות הסרטן, החל מההתחלה, דרך הפרוגרשן, ובסופו של דבר היכולת של סרטן לעשות גרורות ולהגיע לאיברים אחרים, התאים של המערכת החיסון משתלבים, או מעורבים. יותר מזה, גם תאים נורמליים של רקמת החיבור, שקוראים להם פיברובלסטים. פיברובלסטים הם תאים שנמצאים בכל רקמה, בכל רקמת חיבור. הם מעורבים בתהליכים של ריפוי פצע. הם אלה שמפרישים את כל הסיבים של רקמת החיבור, את הקולגן והאלסטין. גם התאים האלה מעורבים בתהליך של הדלקת, וזה הנושא המרכזי שאנחנו חוקרים במעבדה שלי, את המעורבות של פיברובלסטים בתהליכים דלקתיים בסרטן. בקיצור, אמרנו שיש לנו בעצם משהו מורכב עם הרבה מאוד סוגים של תאים בכל גידול. והשינוי המחשבתי היה כזה שבשנתיים האחרונות הוסיפו באופן רשמי, הראיתי לכם את המאפיינים של הסרטן, בשנתיים האחרונות הוסיפו באופן רשמי את הסביבה הדלקתית, או כמו שזה כתוב פה, inflammatory microenvironment, בתור המאפיין, באופן פורמלי, בתור המאפיין השביעי של הסרטן. זאת אומרת, קיבלו את זה, זה התחיל באמת מהבחנות של פתולוגים, אבל קיבלו את זה שבעצם כל סרטן יש בו גם מאפיינים של דלקת. וישבו אותם שני חכמים, הנהן וויינברג, וכתבו המשך לריוויו המקורי שלהם משנת 2000, והפעם הם הגדירו את הדלקת, את ה-tumor promoting inflammation, הם הגדירו אותו בתור enabling characteristic של סרטן, זאת אומרת, בתור תכונה שמאפשרת לסרטן להתפתח, כאילו שיהיה איזשהו תנאי להתקדמות של הסרטן. למה בעצם? אמרנו הרבה דברים על דלקת והרבה דברים על סרטן, אבל למה הדלקת היא תכונה שמאפשרת לסרטן להתפתח? מה בדיוק בדלקת עושה את זה? ויש המון תשובות לזה, אני אתן, בחרתי לתת שתי דוגמאות. דוגמה אחת זה העניין של יצירת כלי דם, או כמו שקוראים לזה בלעז, אנגיוגנזה, בגידולים. בעיקרון אנגיוגנזה בגוף בכלל, זה גם, זה תהליך פיזיולוגי. זה תהליך של יצירת כלי דם חדשים, מתוך כלי דם שקיימים. זה קורה בגוף, כמובן, במהלך ההתפתחות העוברית, שבו אנחנו צריכים ליצור את כל הרשת של כלי הדם שלנו. זה קורה כשיש תהליך של ריפוי פצע. ברגע שיש לנו איזשהו פצע עם נזק לרקמה, נפגעים כלי דם, חלק מהתהליך של הריפוי זה אנגיוגנזה, שבו בעצם הגוף דואג שיווצרו כלי דם חדשים, יוצר מחדש את הרשת ומפסיק את הסיפור. עוד דבר שזה קורה, זה קורה גם במהלך המחזור החודשי אצל נשים. זה עוד תהליך פיזיולוגי שבו יש יצירה של כלי דם חדשים. חוץ מזה אין, זאת אומרת, באופן נורמלי אין יצירה של כלי דם חדשים. בלי להפעיל אנגיוגנזה, בלי להיות מסוגלים ליצור כלי דם או לגרום ליצירה של כלי דם, גידולים לא יכולים לגדול יותר ממילימטר או שניים, בגלל שהתפקיד של כלי הדם הוא בעצם להזין את הרקמה. וכל תא בגוף שלנו צריך להיות במרחק שלא יותר מכמה מיקרונים, מכלי דם. ככה הרשת, כבר אמרנו שיש ארכיטקטורה מאוד מאוד מסודרת, וכל תא נמצא במרחק כזה מאיזשהו נים של דם,
שמאפשר לו לקבל חמצן ולהפריש את הפסולת שלו, את ה-CO2 או כל פסולת אחרת שלו, וזו רשת מאוד מאוד מסודרת. מה קורה ברגע שאמרנו, הדבר הראשון שקורה בסרטן זה יש חלוקה לא מבוקרת של תאים, הם מתחילים לגדול, ואז בעצם מה קורה לתאים שבאמצע? הם כבר רחוקים מכלי הדם, יש להם מחסור בהספקת כלי דם, והם מתחילים למות. לא מוות תאי מסודר, שזה תוכנית גנטית, אלא הם פשוט מוות נקרוטי, הם פשוט מתים כי אין להם חמצן. וגידול סרטני יכול להישאר במצב הזה עשרות שנים. זאת אומרת, הוא יכול להישאר עשרות שנים בגודל של 1 או 2 מילימטרים, כשהתאים במעטפת, הוא מתחלק כל הזמן, התאים כבר לא בבקרה, הם כל הזמן מתחלקים. כן. כן. הוא ממאיר, כי הוא עומד בקריטריונים שאמרנו שהוא יצא מבקרה של חלוקה. אבל התאים במעטפת מקבלים מספקת דם, נכון? כי הם מספיק קרובים לכלי דם. תאים באמצע כל הזמן מתים, וזה נשאר בגודל קבוע. מה שמדהים זה שכשעושים נתיחות לאחר המוות, באנשים מעל גיל 60 נגיד, או מעל גיל 50 אפילו, שמתו מסיבות אחרות, לא מסרטן, מתו מתאונות דרכים, מתו מהתקפי לב, מוצאים ב-100% מהמקרים גידולים כאלה. זה גידולים קטנים, שהם במצב רדום, שהם לא יכולים לגדול יותר מזה, למה? כי מה הם לא הצליחו עדיין לעשות? הם לא הצליחו לגרום ליצירה של כלי דם. הם לא הצליחו לעשות את מה שכתוב פה באנגלית, the angiogenic switch. מה זה angiogenic switch הזה? זה משהו שמאפשר לגידול כזה קטן, להתחיל להפעיל את כלי הדם לגדול לכיוונו, ואז ברגע שיש לו, יש לו וסקולריזציה טובה, הוא מקבל את כל הגורמים שהוא צריך, הוא יכול להתחיל לגדול, ורק אז מגלים אותו. זאת אומרת, כל אמצעי, אני לא רוצה להפחיד אתכם, אני תמיד מפחידה בדברים האלה, אבל לא להיבהל. כל אמצעי הגילוי שיש לנו היום, ה-CT וכולי, את הגידולים הקטנטנים האלה לא מגלים. ולכן הם בעצם גידולים רדומים ולא לא פעילים. עד שהם מצליחים לעשות את האנג'יוג'ניק סוויץ'. נחזור חזרה לדלקת, כי אמרנו שאנחנו רוצים להגיד למה דלקת מעודדת ועוזרת לסרטן לגדול. כי בעצם התאים של מערכת החיסון שמגויסים אל המיקרוסביבה של הגידול, למשל מקרופגים, שזה התאים הבלעניים שדיברנו עליהם, ניטרופילים, שגם הם תאים בלעניים, זה תאי דם לבנים שהם בחזית הראשונה בדרך כלל של הדלקת, תאי מאסט, הם בעצם מתחילים להפריש את הפקטורים שמעודדים את האנגיוגנזה. זאת אומרת, הם עוזרים לגידול, ועכשיו אמרנו למה באופן פיזיולוגי הם עושים את זה, כי הם עושים את זה בריפוי פצע. אבל מבחינת הגוף, זה מישהו אמר את זה כבר לפני 150 שנה, הוא אמר שהפצעים בגוף הם בעצם, שגידולים סרטניים הם wounds that never heal. פצעים שלא נרפאים לעולם, מבחינת התגובה של המערכת, החיסון אליהם. זה כמו פצע שלא נרפא לעולם, אז כל הזמן יש איזשהו ניסיון לתקן ולעשות כלי דם וכו'. והתאים הסרטניים בעצם משתמשים בזה. הם מגייסים את המערכת החיסונית כדי לעזור להם. הם מתחילים להפריש להם גורמים שימשכו אותם לבוא ולעזור להם. מה אנחנו רואים פה בשתי תמונות היפות האלה? מה שבכחול פה, זה התאים הסרטניים, באדום זה כלי דם, בירוק זה המקרופגים. אנחנו רואים שהם מסודרים מסביב לכלי הדם, הם מפרישים את החומרים שעוזרים לתאים של כלי הדם לגדול. אותו דבר, מה שרואים פה בכחול וירוק זה התאים הסרטניים, ומה שרואים בוורוד זה בעצם המקרופגים האלה, התאים של המערכת החיסונית. אנחנו רואים שהם פשוט נמצאים ממש שזורים בגידול. וזה מה שרואים בכל גידול סרטני, שמסתכלים בחתכים של גידולים סרטניים, אנחנו רואים שהם מלאים בתאים כאלה, במיוחד מקרופגים, אבל לא רק, שגויסו על ידי הסרטן, ולא רק על ידי הסרטן, גם הפיברובלסטים של הרקמה שדיברנו עליהם קודם, שאמרנו שזה התאים שאני חוקרת, הם מפרישים גם חומרים שאומרים לתאים חיסוניים לבוא. קיצור, רע מאוד. עוד קצת על אנגיוגנזה, על התהליך הזה, אמרנו שזה תהליך שהוא קורה גם באופן פיזיולוגי, למשל בריפוי פצע. אז באופן פיזיולוגי, ברגע שיש איזשהו נזק לרקמה, שזה אנחנו, זה כאילו מסמל פה את הנזק לרקמה, כלי הדם נפגע, יש מצב של היפוקסיה, היפוקסיה זה מצב שאין מספיק חמצן לרקמה,
הדבר הזה של אין מספיק חמצן לרקמה, הוא מהווה את הסיגנל, את הסימן לגוף, להתחיל את כל התהליך של האנגיוגנזה. אז יש לנו פה את ההפרשה של כל החומרים האלה, שהם חומרים שמעודדי אנגיוגנזה. לא ניכנס לשמות שלהם, רק שם אחד תזכרו לעוד קצת, את השם VGF, זה Vascular Endothelial Growth Factor, זה איזשהו גורם גדילה שעוזר לתאים של כלי הדם לגדול. ויש פה הפרשה של כל החומרים האלה, מתחילה הגדילה של כלי הדם, יש תיקון, ואז התהליך הזה מפסיק את עצמו. כי הגיע למצב שהכל מתוקן וזהו, זה לא ממשיך לנצח. אותו דבר שאמרנו על דלקת, זה תהליך שמגביל את עצמו, self-limiting. אבל במצב של אנגיוגנזה פתולוגית, למשל בסרטן, זה לא מפסיק. למה? כי התאים הסרטניים עצמם, וגם התאים החיסוניים האלה, כמו המקרופגים שדיברנו עליהם, וגם הפיברובלסטים של הרקמה, ממשיכים כל הזמן, וגם התאים הסרטניים עצמם, ממשיכים כל הזמן להפריש את ה-VGF הזה שדיברנו עליו, ועוד המון המון גורמים אחרים, וזה פשוט מרק שלא מפסיק. ולכן יש יצירה מתמדת של כלי דם, והגידול יכול לגדול ולגדול. זאת אומרת, גיוס של המערכת החיסונית, גיוס של המערכות הנורמליות של הגוף, בעצם לסייע לסרטן לגדול. חדשות קצת טובות, זה שאנגיוגנזה, התהליך הזה של יצירת כלי דם, ובכלל התאים של כלי הדם, הם מטרה טובה לטיפול תרופתי. כי בעצם כשאנחנו מטפלים בתאים סרטניים בכימותרפיה, אנחנו בעצם הולכים לתאים שמתחלקים המון, אבל הם שהם מאוד לא יציבים גנטית, הם כל הזה כמו לנסות לראות במטרה נעה. הם משתנים כל הזמן, הם יוצרים עמידויות. לעומת זאת, התאים של מערכת החיסון, או התאים של כלי הדם, הם בעצם תאים נורמליים, הם יציבים גנטית, בניגוד לתאי הסרטן שמפתחים המון עמידויות. מה שרואים בתמונה הזאת, זה פשוט תמונה מאוד יפה, זה רשת של כלי דם, זה החלק של רשת של כלי הדם הנורמליים ברקמה, וזה מסביב לגידול. אתם רואים שיש הרבה יותר כלי דם, ושזה יצירה מאוד לא מסודרת, ארכיטקטורה לא מסודרת, זה גם כלי דם פחות פונקציונליים, מה שיש בגידול, לעומת כלי דם נורמליים. ובאמת, בשנים האחרונות, פיתחו כמה וכמה תרופות שפונות אל העניין הזה של אנגיוגנזה, שמנסות לעכב יצירה של כלי דם. כי אם אנחנו חושבים על זה בצורה הגיונית, אם אמרנו שהגידול תלוי בהספקה של הדם שלו, אז אולי אם נפסיק את הספקת הדם של הגידול, זה יעזור לנו להקטין את הגידול או לתקוף את הגידול, בעצם בלי שאנחנו תוקפים את הגידול עצמו. ואני אביא רק דוגמה אחת, זה תרופה שקוראים לה אבסטין, תרופה שמעכבת אנגיוגנזה, והיא מאושרת היום לשימוש במספר סוגים של סרטן גרורתי. מה זה בעצם התרופה הזאת? מה זה בעצם אבסטין, שקוראים לה גם בבסיזומב? זה בעצם נוגדן. נוגדן לפקטור הזה שביקשתי מכם לזכור לרגע את השם שלו, VGF. VGF, שהוא בעצם גורם גדילה, שמעודד גדילה של כלי דם. זה נוגדן שתופס אותו. אז אם אנחנו שמים המון המון מהנוגדן הזה, והוא תופס אותו, אז החומר גדילה הזה לא יהיה זמין לתאים שמשתמשים בו, וכשהם רואים אותו, כשהוא נקלט על פני התאים האלה, הוא נותן להם סיגנל לגדול. אז אם אנחנו תופסים אותו בדם או בכל מקום אחר בעזרת הנוגדן הזה, אנחנו מנטרלים אותו מהמערכת. ננסה לראות את זה בצורה גרפית. מה שיש לנו פה זה גידול, שכמו שאתם רואים, יש לו המון המון כלי דם, שמקיפים אותו ונותנים לו המון הספקה של כלי דם. הקטנטנים האלה זה ה-VGF, והם מעודדים את הגדילה של כלי הדם. אבל ברגע שאנחנו מוסיפים את האבסטין, את הנוגדן הזה, הם בכמות גדולה, הם תופסים הרבה מאוד מה-VGF, וזה גורם לזה שיש פחות עיכוב של היצירה של כלי דם, ובשאיפה, מה שאנחנו מקווים שיקרה, זה שיש איזושהי הצטמקות של הגידול. התרופה הזאת היא אף פעם לא משתמשים בה לבד, אלא רק ביחד, בשילוב עם כימותרפיה, וכמו שאמרתי, היא מאושרת היום לשימוש בכמה סוגים של סרטן גרורתי, לסרטן ריאות, לסרטן המעי הגס, ואנחנו מקווים שיהיו כמה שיותר תרופות כאלה. סליחה? מה אחוזי ההצלחה?
בעיקרון סרטן גרורתי הוא במקרים נדירים אפשר לרפא אותו. מה שזה עושה זה מעריך, זה היה, מודדים את היעילות במקרה הזה בהערכת חיים. וזה העריך את החיים של האנשים האלה, זה מעריך את החיים של האנשים האלה בכמה חודשים. כרגע זה מה שיש. לעומת זאת, זו תרופה שהיא מאוד מאוד יעילה, לא בסרטן דווקא, במחלה שאני לא מדברת עליה היום, אבל במחלות של רשתית. התרופה הזאת יעילה בצורה מדהימה. כן, כן, כן. היא סטנדרט היום לזה. דבר נוסף, או דוגמה נוספת שאני רוצה להראות בקשר בין דלקת לסרטן, מתייחסת לעניין של יצירת גרורות, של הפולשנות של הסרטן. אמרנו שאחד הדברים, אחד המאפיינים של סרטן, זה שהוא מסוגל לחדור או לפלוש לרקמות אחרות, ובאמת מעט מאוד מקרים, אנשים בעצם לא מתים מהסרטן המקורי. סרטן המקורי הוא בדרך כלל manageable, בהרבה מאוד מקרים מסירים אותו בניתוח, ורק אם יש חזרה או רק אם יש גרורות, זה בעצם הדבר היותר מסוכן. אז מה בעצם קורה בגרורות? שוב, יש פה איזושהי המחשה גרפית. אנחנו רואים שבהתחלה הגידול הוא עדיין מוכל בתוך איזושהי, יש איזשהו גבול פה שמפריד בין הרקמה שלו לבין רקמת החיבור. באיזשהו שלב התאים מצליחים לפרוץ את הגבול הזה, את רקמת החיבור הזאת, להיכנס אל רקמת החיבור, ואז הם צריכים לעשות עוד דבר. הם צריכים להיכנס אל זרם הדם, להיות מסוגלים לשרוד בזרם הדם, שזה לא דבר פשוט, לשרוד בזרם הדם, אנחנו מדברים על בתוך זרימה, זו סביבה מאוד מאוד עוינת לתאים שלא רגילים להיות ככה, ובאמת 99% או אפילו יותר מהם מתים בזרם הדם ולא שורדים. אחר כך הם צריכים להיות מסוגלים שוב לצאת מכלי הדם, ולעשות את אותו דבר שאמרנו, אבל הפוך, ולהיות מסוגלים לגדול בתוך רקמה אחרת לגמרי, שהתנאים בהם אחרים לגמרי. זה דבר לא פשוט. סליחה? זה דבר לא פשוט, אז יש פה בעצם סיכום של מה שאמרתי כרגע, שיצירת גרורות זה תהליך מאוד מורכב ורב שלבי. כדי ליצור גרורות, תאי הסרטן צריכים להתנתק מהגידול המקומי, הם צריכים להיכנס אל תוך כלי דם, הם צריכים לשרוד בזרם הדם, ואחר כך הם צריכים להיות מסוגלים לשרוד ולהתרבות בתוך איבר המטרה שהם הגיעו אליו. זאת אומרת, אם זה למשל סרטן שד שהלך אחר כך לעצם או לריאות או למוח, זה סביבה אחרת לגמרי. לא, שאלה מצוינת, זה לא אקראי. סרטנים מסוימים עושים גרורות למקומות מסוימים, ויש לזה סיבות. אני לא ניכנס אליהם כרגע, אבל זה לא אקראי. מה התאים צריכים לעשות בשביל להיות מסוגלים לעבור את המחסום הזה ולהיכנס לתוך המרחב הבין-תאי? הם צריכים להיות מסוגלים לפרק את החלבונים של המרחב הבין-תאי, את חלבוני רקמת החיבור, ובשביל זה הם צריכים חלבונים שקוראים להם פרוטאזות. פרוטאזות זה חלבונים שיודעים לפרק חלבונים אחרים. וכאן אנחנו חוזרים לעניין של הדלקת. אמרתי שאני אתן שתי דוגמאות, למה דלקת כל כך חשובה בסרטן, אז דוגמה אחת הייתה העניין של האנגיוגנזה, והדוגמה השני זה העניין של הפולשנות. יש לנו שוב פה תצוגה גרפית של תאים סרטניים, שיוצאים מתוך האיבר המקורי שלהם, עוברים דרך המרחב הבין-תאי, נכנסים אל כלי הדם ויוצאים ממנו אל מקום אחר. בשביל לעשות את זה הם צריכים פרוטאזות, וכמו הפקטורים הפרו-אנגיוגנים, אלה שמעודדים יצירה של כלי דם, גם רוב הפרוטאזות בעצם לא מופרשות על ידי התאים הסרטניים עצמם, חלק כן, אבל הרבה מאוד מהפרוטאזות מופרשות על ידי תאים של המערכת החיסונית שגויסו. לגויסו אל הגידול. בניגוד לעניין של אנגיוגנזה, שיש כבר תרופות, שיש כבר מספר תרופות, חלק בניסויים קליניים וחלק כמו אווסטין שכבר מאושרים, התרופות נגד פרוטאזה, כי שוב, אם נחשוב על זה בהיגיון, זה עוד פעם מטרה מאוד מאוד טובה. אם אנחנו נצליח לתקוף את הפרוטאזות האלה, אז אנחנו נמנע מהתאים הסרטניים לעשות את הפולשנות הזאת ואת הגרורות, ואמרנו שהם מתים מהגרורות. ובאמת היו כמה, הייתה איזו תקופה שהיה המון המון תקווה בעניין הזה, בגלל שהיו ניסויים מאוד מוצלחים בעכברים עם מעכבי פרוטאזות ספציפיים כאלה, ולמרבה הצער כשהם הגיעו
לניסויים קליניים הם היו פחות מוצלחים. אבל יש, יש המון המון מחקר בנושא הזה. לנסות גם לפתח, כל הזמן יש לנו תהליך של פיתוח תרופות חדשות, והפיתוח של התרופות החדשות הוא לנסות לתקוף דברים כאלה. במילים אחרות, ככל שאנחנו נבין יותר, אם אנחנו לא מתייחסים יותר לסרטן כמו רק לאוסף של תאים ממאירים, ככל שנבין יותר את המסלולים של התקשורת בין התאים הסרטניים לבין המיקרוסביבה שלהם, שזה כולל תאים, כמו שאמרנו, שמגויסים ממח העצם, תאים של המערכת החיסונית ופיברובלסטים של הרקמה, שכמו שאמרתי לכם, זה מה שאנחנו חוקרים במעבדה שלי, אנחנו נוכל לפתח תרופות חכמות יותר וספציפיות יותר, שמכוונות גם לתאים במיקרוסביבה, שמעורבים בהתפתחות של הסרטן בכל אחד מהשלבים שלו. וזה המטרה שלנו בסופו של דבר, לעשות קומבינציה של כימותרפיה שהורגת תאים סרטניים, אבל היא מאוד לא ספציפית, וזה לא תרופות חכמות במיוחד, לבין זה. אנחנו בדרך, זה פשוט מישהו אומר שהוא מצא תרופה לסרטן, ומישהו אומר לו, לא, אז יפסיקו לנו את המימון של המחקר, השתגעת? אז לא. אני רוצה לסכם גם בצורה גרפית וגם במילים את מה שניסיתי להעביר לכם היום, את הקשר בין דלקת וסרטן. אז כמו שאמרנו, יש לנו את התאים הסרטניים. התאים הסרטניים מפרישים גורמים שמגייסים אליהם תאים של מערכת החיסון, כמו למשל מקרופגים. התאים האלה עצמם מפרישים עוד גורמים שמגייסים עוד תאים, כמו ניטרופילים או כמו תאי מאסט. התהליך הזה גורם לעידוד של אנגיוגנזה, שאמרנו שזה בעצם כל הגידולים הסרטניים תלויים ביכולת שלהם לעשות אנגיוגנזה. כמו כן, הם גם מפרישים פרוטאזות שמאפשרים את מה שאנחנו רואים פה, את הפולשנות של התאים הסרטניים דרך המרחב הבין תאי אל תוך כלי הדם ואחר כך החוצה ממנו, כל זה גם מטווח על ידי מערכת הגידול. ובנוסף לכל זה, התאים של מערכת החיסון ממשיכים גם להפריש גורמי גדילה שמעודדים את תאי הסרטן לגדול. סיכום הסיכומים. אז אמרנו שדלקת היא בעצם תגובה פיזיולוגית לזיהום, נזק, כמו נזק לרקמה או גירויים אחרים, שהמטרה שלה היא לתקן את הנזק ולהתחיל את תהליך הריפוי. דלקת יכולה להיות אקוטית וקצרת טווח או כרונית, שהיא לא נפטרת. ודלקת היא אחד מהמאפיינים של סרטן. היא יכולה או להקדים את ההתמרה הסרטנית, שזה כמו שאמרנו מקרים של דלקת כרונית, או להיות תגובה שניונית של הגוף להתרבות הבלתי מבוקרת של תאים סרטניים, אבל בכל מקרה, דלקת מעודדת סרטן בכל השלבים שלו, תאים חיסוניים, והגורמים שהם מפרישים מעודדים התרבות של תאים סרטניים, אנגיוגנזה, פולשנות ויצירת גרורות. אני מקווה שלא השארתי אתכם עם הרושם שמה שצריך לעשות זה לקחת 2 טון אספירין, כמו שהרופא אומר פה למפלצת הזאת. אני אשמח לענות על שאלות, ותודה שהקשבתם לי. כן. לא שמעתי, על מה שהוא יותר טוב? המה? הלימון, הלימון. לא שמעתי פשוט. בוא נאמר ככה. אוקיי, אני לא מכירה את המחקר הספציפי שאתה מדבר עליו, אז אני לא אתייחס אליו. אני אקח את השאלה שלך למקום יותר כללי. לזה שדרך חיים ותזונה בהחלט יכולים להשפיע על הסיכוי שלנו להתפתחות סרטן. זאת אומרת, אם אנחנו ניזונים בצורה טובה, אם אנחנו ישנים טוב, אם אנחנו אוכלים טוב, אם אנחנו למשל צורכים כל מיני אנטי-אוקסידנטים, זה בהחלט יכול לעזור אולי. אבל ברגע שיש, לא, יש דברים שהם לא אולי, יש דברים שהם לא אולי. אורח חיים בהחלט קשור להתפתחות סרטן. זאת אומרת, יש דברים שבהחלט יש סטטיסטיקות מאוד מאוד ברורות, כבר של הרבה אנשים ספציפית לגבי לימון במקום כימותרפיה, כנראה לא הייתי עושה את זה. אבל לא מכירה את המחקר הספציפי הזה. נוגדני חימצון
הם נמצאים בהרבה מאוד סוגים של, בהרבה סוגים של ירקות ושל פירות, וזה דווקא משהו שמאוד קל למצוא עליו מידע באינטרנט. את יכולה ממש לכתוב בגוגל באיזה פירות וירקות יש נוגדי חומצון, ומאוד קל למצוא על זה, ולמצוא ממש רשימות של איפה יש הכי הרבה מהם וכו'. דווקא משהו שקל למצוא עליו מידע. כן. השאלה היא, איזה מחקרים יש לגבי גנטיקה וסרטן ריאות? באופן כללי, אני אעלה קודם באופן כללי לגבי המרכיב הגנטי בהתפתחות סרטן, ואחרי זה ספציפית, קצת יותר ספציפית על סרטן ריאות. יש מרכיב גנטי בהתפתחות סרטן, זאת אומרת, זה נכון שיש הרבה מוטציות שהן אקראיות, שאין להן קשר לגנטיקה, אבל בהחלט יש גם מקרים של נטייה משפחתית להתפתחות של סוגי סרטן מסוימים, וזה בגלל שאנשים במשפחות האלה יורשים, הם כבר נולדים מראש עם איזושהי מוטציה, כאילו כבר הם צעד אחד קדימה, וזה מגביר את הסיכוי שלהם להתפתחות של סרטן. סרטן ריאות, ספציפית שהוא דרך אגב, ה-number one killer, הוא הסרטן שהוא גורם מספר אחד למוות מסרטן בעולם, זה הסרטן ש... הכי קל למנוע אותו, אם לא מעשנים. יש גם מקרי סרטן אצל לא מעשנים, שאז זה בעצם כמו כל מקרי סרטן אחר, זה התפתחות של מוטציות רנדומלית. אבל יש איזו בדיקה שאפשר לבדוק לגנטיקה של סרטן ריאות? לא משהו שידוע לי, אני מכירה בדיקה. היא שאלה אם יש בדיקה, כמו למשל, יש גנים ידועים שהם קשורים לנטייה משפחתית, לסרטן שד, למשל. למשל, BRCA1, זו בדיקה שאפשר לעשות אותה. יש גן שקוראים לו APC, שהוא קשור לנטייה משפחתית לסרטן המעי הגס. השאלה הייתה, האם יש גם גן כזה שמדבר על נטייה להתפתחות של סרטן ריאות? לא משהו שידוע לי. יש כמה סוגים של סרטן עור. מלנומה, שהוא סרטן עור שנוצר ממלנוציטים, שזה באמת התאים שיוצרים את הצבע של העור, הוא הקטלני מכולם בגלל שהוא גרורתי. כי אמרנו שבעצם אנחנו, שאנשים בסופו של דבר מתים מהגרורות. אבל יש עוד כמה סוגים של סרטן עור, הידועים בהם הם squamous cell carcinoma ובייזל סל קרסינומה, שהם... הם בדרך כלל נגע מקומי שמסירים אותו, והם לא סרטנים קטלניים. זאת אומרת, יש כמה סוגים של סרטן עור, מלנומה הוא רק אחד מהם. כן. לגבי אנטי-אוקסידנטים בכדורים או בפולחות, אני לא רופאה, אני חוקרת סרטן, ואני מעדיפה לא לענות על שאלות שהתשובה עליהן עדיף לשאול רופא. כן. כן, כן. נכון. זה שאלה מסובכת, ששוב אני... שאלה לגבי הקשר בין מצב נפשי לבין הסיכוי לריפוי מסרטן. אנחנו יודעים שיש קשר בין סטרס לבין המון המון דברים. בין השאר, כי סטרס, מצב של עקה כרונית, מדכא. יש, במצב של סטרס יש הפרשה של סטרואידים שמדכאים את המערכת החיסונית. אז לכן מצב של סטרס, למשל, כרוני, מגביר יצירה של כל מיני מחלות. זה דבר שיודעים, שאני מרגישה נוח להגיד אותו, כי זה דבר ידוע. לגבי ההשפעה של הלך רוח שלנו, אם אנחנו אופטימיים או אם אנחנו מדוכאים, לגבי הסיכוי שלנו להירפא, אני מרגישה פחות נוח לענות על זה כמדענית. אני יכולה להגיד לך שכאדם אני מאמינה שכן. אבל זו תשובה שאני עונה לה פחות כמדענית ויותר כאדם. אני לא מכירה מחקרים מסודרים בעניין הזה. יש המון סיפורים. אני רוצה לומר שהרצאה לא פשוט כבר להתחיל.
אוקיי. תודה רבה. תודה.